איזה זיכרון מדהים, ילד בתיכון שמפנטז על החברה שלו. מי לא זוכר את זה? זיכרון של דק זהב, נשען על עמוד חשמל. זיכרון של דק זהב, נשען על עמוד חשמל. לא נסה ליצור מצב, לא הולך לבית הספר, לא נסה ליצור מצב. זיכרון של דק זהב, לא נסה ליצור מצב, לא הולך לבית הספר, לא נסה ליצור מצב. גם לא תוך שם זיכרון של דק זהב, מנסה ליצור מצב.